טובים. איך יוצאים מהרגלים לא טובים? יש לי הרגל מטופש לאחר לכל מקום, נגיד לפחות 5 דקות, 10 דקות, אני חייבת לאחר. אוקיי. זו תשובה פשוטה. את זוכרת מה הסברתי קודם? אמרתי שאם יש לך הרגל מטופש, אם אתה תגיד שהוא מטופש, אתה לא תצליח לצאת ממנו, נכון? אמרתי, אתה צריך להבין מה ההיגיון שלו. עכשיו בואי נשאל אותך, אני כבר יודע את התשובה, בואי נשאל אותך, למה את מאחרת? את חושבת שזה מטופש? זה לא מטופש, יש היגיון למה את מאחרת. למה את מאחרת? את כאילו עקרונית מאחרת. משהו כזה. למה את מאחרת? תן לך את התשובה, אז לא רוצה את התשובה. למה את מאחרת? למה בן אדם מאחר? אני אתן לך דוגמה, למה? זה לא בטוח זה התשובה, אתן לך כיוון. כי אם את מגיעה בזמן, את מרגישה כאילו את מחויבת. כאילו, את כאילו נגיד שאומרים לך 8, עכשיו אם תגיעי בדיוק ב8, את אומרת, מה, הם הכריחו אותי לבוא 8? אז את לא יכולה לא לבוא בכלל. אז את מאחרת קצת. רק את תודה לדוגמה של צמצום. דווקא אני אשמח אם אני אגיע בשביל... נכון, ברור, אפילו כל יום צועקים עלייך. נכון. אבל מצד שני, אם את כל יום תגיעי ב8, את תהיי בדיכאון מזה שאת כל יום צריכה להיות ב8. אז את אומרת, נכון, אני צריכה ב8, אבל אני מחליטה מה אני רוצה. הם לא יגידו לי אם אתה לבוא, אני אחליט אם אתה לבוא. יש לי שאלה, שאת מאחרת זה נותן לך רק תחושה רע או גם תחושה טובה? את האמת, את כבר פה, תגידי את האמת. אם לא נוספים בי אחר כך, אז תחושה בסדר? למה, למה בסדר? למה זה כיף לאחר? כי אפשר לישון עוד קצת. אתה לא בלחץ, מרגישה חופשייה. נכון, את האמת. תכלס כן, אבל... נכון, זאת הסיבה שאת מאחרת. אבל הסיבה שאני מאחרת לפעמים, וזה לא כי ישנתי, אלא פשוט... כי פרינציפ אני רוצה לאחר. העניין הזה של למרוח את הזמן עד לרבע שעה לפני היציאה, ואז ברבע שעה להתחיל. עכשיו ברגע שאני צריכה להיות כבר בחוץ, אני בדיוק מתחילה 10 דקות לפני להתארגן. תגידי לי, למרוח את הזמן זה כיף או לא כיף? כן. זאת התשובה. למה זה כיף לך למרוח את הזמן? כי את מרגישה חופשייה. אז איך לצאת מזה? רגע, קודם כל הבנת? כן. מה הבנת? הבנתי שאני עושה את זה כי אני מרגישה טוב עם זה. ולמה זה עושה לך כל כך טוב? כי זה גורם לך להרגיש חופשייה, משוחררת, בלי לחץ, שאף אחד לא אומר לך מה לעשות. אבל מה מתברר? שכשאת מגיעה לעבודה צועקים עלייך. מה הדרך לא לאחר לעבודה? לעבודה נגיד, כן? מה הדרך? תשובה. אם את רוצה להגיע למצב שלא תאחרי לעבודה, את צריכה לוותר על זה שכיף לך לאחר לעבודה. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם תתרגזי. אם את חושבת שלאחר לעבודה זה סתם שיגעון, אי אפשר להתפטר מזה. אבל לאחר לעבודה זה לא סתם שיגעון, לאחר לעבודה יש סיבה. הסיבה היא שזה עושה לך כיף. זה עושה לך גם רע, אבל זה עושה לך גם כיף. שכאילו אף אחד לא אומר לך מה לעשות, שאת לא לחוצה, זה עושה לך כיף. תחושה נעימה על הבוקר, מה על הבוקר? אני צריכה להיות בלחץ, אני צריכה להגיע לעבודה? כאילו מה קרה? אני קרה עכשיו קמתי. נגיד בעשר הדקות לפני היציאה, אני כולי להפך, לחוצה, וכולי בפאניקה, וכולי למה עשית את זה, ועוד הפעם קריאה לי חוסר עצמי. תשובה, אין איזה פתרון. התשובה היא שהדרך להגיע בזמן, זה על ידי שאת מוותרת על הכיף שיש לך בלאחר. זאת אומרת, אם את אומרת, את צריכה להבין שאת בעצם מקבלת משהו מזה, שלאחר זה לא רק רע, זה גם טוב. בלאחר, אני אתן לך דוגמה. סתם, נגיד מי שהייתה אצלי, אוקיי? בטיפול, יש לה איזו אובססיה. מה אובססיה? היא נגיד נוגעת באיזה משהו שמלחיץ אותה, ישר הולך לשטוף עדיין. הייתה דוגמה, לא נגיד לכלוך. אובססיבית קומפולסיבית. נגיד בן אדם, נגיד חולה, נגיד נגע בו, נגיד הולך לשטוף עדיין. למה היגיון בדבר? פחד שיחל יקים. נכון, מה זאת אומרת? היא נגיד מפחדת. אין לי להסביר. היא נגיד, יכול להיות שכשהיא נוגעת בדבר, היא נגיד מפחדת שזה יקרה לה, ואז שהיא שוטפת עדיין, היא כאילו מרגישה כאילו שהיא השתחררה מהמחשבה שזה יקרה לה. עכשיו, מה האמת? האמת היא שזה יכול לקרות לה. נכון, אבל כשהיא שטפה את הידיים, זה לא רק שיגעון, זה גם שיגעון, אבל זה גם נתן לה משהו. עכשיו, אם היא תהיה מוכנה לוותר על זה, אז היא גם תהיה לתצם האובססיה. זאת אומרת, מה שאני מנסה לומר, זה שכל דבר, אם רוצים לצאת ממנו, צריך להבין למה הוא קרה, חייב להבין למה הוא קרה. אם את אומרת, זה סתם שיגעון, לא.
חייבת להבין למה זה קרה, ורק אז אפשר להיפטר ממנו. לגבי האיחור, את צריכה להבין למה אני מאחרת, ואז או לוותר על זה או לקבל את זה. תסבירי מה הבנת. אתה רוצה להסביר מה הדינה? תעשה טובה, תסביר מה הדינה. הסברנו לך, כי זה כיף לאחר, אבל לא ברור. תראי, לאחר זה לא רק רע. זה לא עושה לי כיף, במיוחד. לאחר זה לא עושה לך כיף? עושה לך רע. לא, הבנתי. אבל זה רק רע? זה רק רע? לאחר זה רק רע? לא, במובן מסוים לפני זה היה לי טוב. לזה אתה מתכוון? שומעים. תגיד לי, מה עובר עליך? לאחר זה עושה לך רק רע או גם טוב? האיחור עצמו לא עושה לי טוב? לא, מה שלפני האיחור עושה לך... לא, זה שאת לא מזדרזת כל כך בבוקר, זה עושה לך רק רע או גם טוב? בסך הכל. זה עושה לי טוב, אבל אולי זה כמו בעיה של אדישות מסוימת? אני מסביר לך. אם היו אומרים לך, תקשיב, אם את לא מגיעה ב8, מפטרים אותך. היית מגיעה ב8, נגיד לך יותר מזה. לרכבת, נגיד, את אף פעם לא מאחרת. כי אני יודעת שהרכבת לא מעניין אותה, לא אכפת לך מה עשית בבוקר. אתה רוצה, אין בעיה. את יכולה לאחר, אבל תחכי פה לרכבת הבאה. אז לרכבת, לרכבות, את גם מאחרת? אם אומרים רכבת ב8, את גם מאחרת? אני בריצות. יפה. את אומרת, רכבת, אני מגיע ברבע ל8, כי אני יודעת שאם אני אחר, היא לא תחכה לי. אין אופציה, אין עוד, אין פריבילגיה. כי אם את מראש מתכוננת לאחר לרכבת ב8, אז חבל לבוא ב8-5, תבואי ב9. בשביל מה לך לבוא ב8-5? אין, נגמר, 8 נסע. זה מזכיר לי, זה יפה. זה מזכיר לי כמו שהייתה פה, שהוא כביכול, בגלל שאימא שלו אז הוא מרשה לעצמו, אבל אם זה היה משהו חיצוני, יכול להיות שלא היה מרשה לעצמו. לא טוב, אז ממש אותו עניין. אם עדיף שזה חותך, אז... מה שאני מנסה לומר, שבסך הכל הסופי, את לא רק לא מרוצית מהמצב. את גם שמחה מכל הברדק, וגם מבורדקת מהברדק. ולכן, או שתקבלי את זה, שפשוט זה מה שכיף לך לעשות, או שתוותרי על זה שזה כיף לך בשביל משהו אחר. מה הבנת? הבנתי שאם זה ממש מציק לאיחור והכל, אז פשוט תוותרי על הכיף שלך שלפני זה. אם את לא מוכנה לוותר על הכיף, אז תקבלי את זה שבשביל כיף מאחרים. תגידי, אני היום מאחר, אבל מוס לי צעק עליי, איזה כיף. זה בשני תמורת זה שאני יכולה להיות בלי לחץ, רבע שעה זה, אז יש לך עוד פריבילג, אז יש לזה עלות. אבל כל הרגל רע הוא במובן מסוים כיף, אבל הוא גם... כל הרגל רע במובן מסוים כיף, אבל הוא גם מזיק. נכון. מה שאני אומר, זה תנסי להבין... זה שיקולים שלך ותבין אם מה טוב לך. לא, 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 אני אומר, תנסי להבין מה הטוב ומה הרע שיש בסיטואציה, ואז יש לך שתי אפשרויות. או לוותר על הטוב, ואז יוותרו לך על הרע, או להגיד, אני מוכנה לשלם את המחיר בשביל הטוב. אותו דבר לגבי כל דבר אחר. אם את מרגישה שקשה לך לקום בבוקר מוקדם, כי את ישנה בלילה מאוחר. את יתרונות וחסרונות. מה היתרונות? אבל מה אסור? אסור להגיד, זה סתם שיגעון. זה אסור. אם את אומרת, זה סתם שיגעון, לא יעבור לך. צריך להגיד מה האמת, מה היתרון שבאמת. הבנו את זה? הבנו. כי אתה תעלי נושא וגם תן תשובה.